אנחנו נמצאים פה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו, רבה הראשי של העיר צפת, ליל תשעה באב. יושבים על הרצפה, צמים, יוצאים משבת, מחליפים לבגדי חול, בגדי חול שכבר לבשנו, כבר הזנו בהם. מסתכלים מסביב, רואים את עם ישראל, לא מקדם פני אנשים אחרים. יושבים כולם על הרצפה, עצובים, מחכים לבניין בית מקדש, מתוך כאב, כאב, כאב נורא והיום. כאב בלתי יאומן, עד כמה עם ישראל, שנה אחרי שנה, לצערנו עוד לא מצליחים לבנות את בית המקדש. רואים התקדמות, אבל כאב. אנחנו יושבים פה עם מורנו ורבנו הרב שמואל, ואנחנו מנסים להבין למה. הרב, אנחנו רוצים להבין אם הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותנו, ואנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אבל למה שאנחנו מסתכלים בהיסטוריה של עם ישראל, אנחנו רואים חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, מריבות בתוך עם ישראל, קמצא ובר קמצא, שפיכות דמים, גילוי עריות, עבודה זרה, אינקוויזיציות וגירושים וגירוש ספרד ושואה ופוגרומים. ואתה שואל את עצמך, למה הרב, אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, למה? למה זה קורה לנו הרב? זה פסוק, אומר, איוולת אדם תפלס דרכו, ועל השם יזעף ליבו. אדם עושה טעות, אחר כך הוא אומר, אלוקים, למה עשית לי? אני צריך לדעת, בסוף זה האחריות שלך. זה שמחור אותה לך דרך, לא נתתי לפניך, את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, עכשיו תבחר מה אתה רוצה לעשות. אני ממליץ לך, בחרת בחיים. אבל אני לא יכול לבחור במקומך. העולם הוא בחירה חופשית. אתה בוחר מה ואיך אתה הולך. זה בחירות שלנו. זה הבחירה שלנו. אנחנו נמצאים בדור שראינו את זה בעיניים. אנחנו בחרנו לתת נשק למחבלים. זה הייתה הבחירה. הבחירה של מדינת ישראל, של אזרחי ישראל, בחרו כדי להביא לפה לארץ מחבלים, מטוניס, לא להאמין למה שכתוב בתורה, ולצערנו גם דתיים היו שם, לא האמינו למה שכתוב בתורה, לא תכונים, נתנו להם נשק נגד ההלכה, נגד שולחן ערוך שכתוב שאסור לתת להם נשק, נתנו להם שליטה בארץ ישראל, הקימו רשות פלסטינית, ונרצחו אלפי יהודים. מישהו יכול לראות בטענה לקדוש ברוך הוא? פה אני אמרתי לכם כמה פעמים שאתם תראו מהם יוסיקים ביניכם לצנים בצדכם. אמרתי לכם, לא שמעתם, לא רק שלא שמעתם, הבאתם לארץ כאלה. ומה אתה מצפה? זה בא אליי בתלונות? תבוא לעצמך בתלונות. אתה מדבר על השוואה? אני אמרתי לכם, ועבדתם בגויים ואכלה אתכם ארץ אויביכם. דימי אתה בא בתלונות. אמרתי לך מראש למה שיקרה. הנה זה קורה. אתה לא מבין שמה שכתוב בתורה זה אמת? מה חשבת? למה התחכמת? אתה מתחכם? אנשים אומרים, הבת שלי התחתנה עם גוי. הבת שלך התחתנה עם גוי? כתוב בתורה. והתערבו בגויים והם ידעו עם מעשיהם. עכשיו, תקום, תעלה. אמרתי, שבוע שעבר, קבוצה של יהודים שפגשתי, שבאה מדרום אמריקה, אמרתי, אם אתם לא עולים עכשיו לארץ, חצי מהנכדים שלכם יהיו גויים. ומה, אתה מקלל אותם? אתם לא מקלל אתכם. שם לכם מראה מול הפנים, זו בחירה שלכם. אם אתה לא עולה לארץ, חצי מהנכדים שלך יהיו גויים. אתה דתי, אתה לא מדפיוני, זה נכון. אבל הסטטיסטיקה אומרת שחצי מהם יהיו גויים, ואתה עשית את זה לעצמך. אתה עשית את זה לעצמך. אני לא אומר את זה
בשמחה לאיד חלילה, הפוך. ברור, בכאב ענק. בכאב ענק. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם חושבים שרק אתם מתאבלים? אני בעצמי מתאבל. אני בעצמי מתאבל. כך אומר הקדוש ברוך הוא, אני כואב את זה. לי זה כואב. זה דבר נורא. הקדוש ברוך הוא בוכה בעצמו. הוא בוכה בעצמו על כל הצער הזה של חורבן הבית. על כל הכאב הזה. הוא בוכה. ממש יש גמרא על זה, שזה... מי שיש לו תנ"ך יכול להסתכל, ירמיהו פרק ג', יש פרק שמתאר את הקשר ההדוק שיש בין הקדוש ברוך הוא לבנינו. ואומר הקדוש ברוך הוא, דעו לכם, אני מנפץ אתכם, כתוב, ונתפצתם איש אל אחיו, ואבות והבנים יחדיו נאום השם, לא החמול ולא החוס ולא הרחם מהשחיתם. אז זה אסון, נכון? למה? כי ירושלים הייתה ממש רקובה. הוא מתאר את זה לאזור כמו חגורה. חגורה שעשויה מפשטן כנראה. שהיא שימו אותה באדמה והיא נרכבת. זאת אומרת, נרכבתם, אתם פשוט נרכבתם. רקובים. ואז אומר הקדוש ברוך הוא, אני כואב לי. ואם לא תשמעוה, במספרים תבכה נפשי מפני גבה, ודמוע תדמע, ותרד עיני דמעה, כי נשבע עדר השם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני בוכה, אני בוכה. הגמרא אומרת שלוש דמעות, ודמוע תדמע, ותרד עיני דמעה, כי נשבע עדר השם. העדר, זה הטעם שלי. אבל מה לעשות כשיש רכבון? אתה רואה עץ רכוב. מה אתה עושה? אתה משאיר אותו, שירכב עד הסוף, אתה גוזם את הענפים הרקובים, משאיר את הענף הבריא, וממנו העץ מתחדש להיות עץ בריא. בכאב, שהם קורטים למדם רגל, כדי שכל העולם ירקיד כל הגוף. זה מה שעושים. אמר הקדוש ברוך הוא, זה כואב לי, כואב לי, הבן שלי, אני קורט לו רגל. אבל אני עושה את זה כדי ש... עברי, אולי לא כמו רגל, הרגל זה לא חבר, אבל עץ זה דוגמה עליי נכונה. וזו הדוגמה שמביא הנביא, יש דוגמה על הנביא שהוא אומר ושבה והייתה לבהר, לבהר כאלה וכאלון אשר בשלכת. נכון? זה פסוק בישעיהו, כשאומר הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, זה המציאות, שהקדוש ברוך הוא אומר, זה כמו עץ בשלכת, שכל העלים נושרי ממנו, אבל מצבת בם, נשאר השורש, ומזה, מהמצבת הזאת, הכל מתחיל, זה רק הקודש מצבתה. מה שנשאר, אחרי כל השלכת, אחרי כל שריפת היער, כל הענפים נשרפו, נשאר השורש, ממנו העם צומח מחדש. ויש לזה פסוק בתורה, עם רשי, שאני זוכר שלמדתי אותו, אני כל שנה למד אותו. נורא, יש פסוק אומר, דברים, פרק ח', כי תוליד בנים ובני בנים, ונושנתם בארץ, השחקתם, ועשיתם פסל תמונת קול, ועשיתם הרע בעיני אדוני בלכה להכיסו, העידותי בכם היום, את השמיים ואת הארץ, כי עבוד תובדון מהר מעל אדמה, אשר אתם עוברים, תירדן שם על הרשתה. לא תאכון ימי אלה, כי ישמתי שמדו. ויפיץ את דמי אתכם בעמים, וישארתם אתם מספר בגויים, דברים נוראים, כאב, כואב לקרוא את זה, כואב לראות במיוחד שזה קרה. אז אומר רשי, פירוש, אומר המילה, ונושנתם, זה בגימטריה 852. אומר, אם היינו נשארים, כאילו, 1852 שנים, אז היה מתקיים ההמשך. הידותי בכם היום כי אבוד תובדון. ישמד ישמדון. לא ישאר כלום. היינו נשאר מאיפה? 852 שנים. מאז שנכנסנו לארץ. ועד חורבן בית ראשון, עברו 800, אם היו עוברים 852 שנים, כמו המילה, כמו גימטריה של ונושנתם. מה זה ונושנתם? כאילו, זה סוג של הסתעבו,
שחיתות, שלאט לאט עוד אחד לומד ועוד אחד משתתף, עוד חלק בחברה הופך להיות מושחת. אז אם היינו 852 שנים, אז היה מתקיים לנו והשחתם, הכל היה נהיה רקוב, ואם הכל נהיה רקוב, אז עבוד תעבודים וישמד תשמדון. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שנתיים לפני 852, כן? אז זה הכל רקוב, 90% רקוב, 99% רקוב, אחוז אחד נשאר שלם, אולי שני, כן? אז כשזה הגיע לרגע הזה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? עצר, שרף את בית המקדש, הרכבון הפסיק, נשאר החלק הבריא, הקטן שנשאר, כן? מצבת בה, זרע הקודש מצבתה, ממנו צמח עם ישראל. בשביל חכמים כתוב, שהקדוש ברוך הוא עשה, וישקוד השם על הרעה, ויביאה עלינו כצדיק אדוני אלוהינו. רגע, הרב בעצם בא ואומר שחורבן בית המקדש הראשון זה היה ברכה לעם ישראל? כך פסוק אמן, לצדקה. צדקה עשה עמנו הקדוש ברוך הוא שמאיר להביאה בית שנים. מה תגיד לצדך, אבי? מה תגיד לרופא? קורת רגל למישהו עם סכרת שנמק לו הרגל. בדיוק. מה, הוא אכזר או שהוא טוב? מה תגיד? מי שמסתכל בחוץ, יגיד שהרופא הזה הוא אכזר. נכון? אז מי שמבין, הוא אומר, אולי, לשלם לו כסף על הפעולה החשובה שהוא עשה, נכון? בטח. או, למה? כי הוא, בזכות שהוא קרץ את הרגל, אז הוא הציל את הגוף. אז יכול להיות שגם הוא קורת שני רגליים וגם שתי ידיים. והוא יוצא את המדם. אם זה עץ, בעץ זה אחרת, יותר דוגמה, במקום רגל, תיקח את זה על עץ. נו. אתה יודע, לפעמים יש, יש לול של תרנגולות. שיהיה שם אלפי תרנגולות, ונדבקו במחלה. מה עושים? משבידים את כולם. נכון? יש עדר של בקר, שיש לו מחלה. משמידים אלפי ראשי בקר. למה? כדי ש... שזה לא ילגע בכל הארץ. בכל העולם. נשארים הפירות הבריאות, מהם בסוף יהיו עדרים שלמים. אבל אם לא תשמיד את הפירות החולות והנגועות, אז יהיה אסון עולמי, נכון? היה מחלת הטבע הקלפיים בבריטניה לפני כמה שנים, נכון? השמידו שם אלפי בהמות. גם פה בארץ, הם העופות. נכון, צער בעלי חיים, צער בעלי... מה? זה... מי שאומר צער בעלי חיים הוא האכזר, נכון? אז באופן זה באמת, זה קשה, אבל אתה מבין. בעץ שירקים, קל להבין. אתה רוצה שהעץ יצמח, אתה חייב לגזום אותו. החקלאי שגוזם את העץ הוא אכזר? לא, הוא לטובת העץ, נכון? אז הוא אומר את הגמרא, זה לא שמביא את זה בפירוש של המאה ונושנתם. וזה מה שקרה לעם ישראל. השחתם. הפכו להיות חברה מושחתת. את יודעת שכתוב שבזמן בית ראשון, מנשה מילא את הארץ בדמים. ממש כך. בדמים, ככה זה, אתה יודע, אתה יודע, זה מה שכתוב. זה דבר נורא. הוא ממש מילא את הארץ בדמים, הוא היה רשע גדול. מלך, מלך, למעלה מ-50 שנה. כן, והוא מילא את הארץ בדמים. ממש מילא את הארץ. שפשיחו דמים. מילה אותה מפה לפה, כך כתוב, זה המילה, פה לפה. זה משהו נורא, אני אקרא לך את הפסוק במלאכים, וגם יען, נקרא. לכן כה אמר אדוני אלוהי ישראל, עניינים הביא רעה על ירושלים ויהודה, אשר כל שומעה תצא משתי אוזניו. ונתיתי על ירושלים את קו שומרון ואת משקולת בית אחאב ומחיתי את ירושלים כאשר ינחה את הצלחת מחה והפך על פיה, על פניה. נטשתי את שארית נחלתי ונתתים ביד אויב אויביהם והיו לבז ולמשיסה לכל אויביהם יען אשר עשו את הרע בעיניי והיו מכעיסים אותי מן היום אשר עשו אותם ממצרים ועד היום הזה.
וגם דם נקי, שפך מנשה הרבה מאוד, עד אשר מילא את ירושלים פה לפה. לבד מחטאתו אשר החטיא את יהודה, הסתרה בעיני אדוני. ריקבון כזה, מה זה מילא את ירושלים פה לפה? דם נקי, שפך מנשה הרבה מאוד, הרבה מאוד, מה זה הרבה מאוד? הגמרא אומרת שהוא מילא, שהוא הרג את ישעיהו, שכולם היום מדברים על שפיכות דמים, כולם, ולמדו ממנו, למדו ממנו, לבד מחטאתו אשר החטיא את יהודה לעשות הרע בעיני אדוני, היו החטאים על את כולם לשפוך דמים, מישהו תפס לך את החנייה, אתה מוציא אקדח, יורה בו, מישהו עקף אותך בכביש, בם, אתה מתנגש בו. מישהו גנב לך משהו, שרף לו את הבית. כמו ששרפו את האוטובוסים בצפת, הערבים מטובא בזנגריה. הם נשארו להם התרבות של מנשה. כן, כאילו שימו להם פרוטקשן. כן, שימו להם פרוטקשן. זה התרבות של מנשה, שהוא, לא רק שהוא עשה אותה, הוא לימד את תושבי יהודה וירושלים לעשות ככה. כן, פסוק. יחזקאל, זה ממש נורא לקרוא אותו, אבל כדאי לקרוא אותו. יש ביחזקאל, הוא מדבר על, כולם זוכרים את הפרק, ויעבור עלייך, ואיך נערך, מתבסס בדמייך, נכון? ואמר לך, בדמייך חיי. כולם מכירים, אומרים את זה בכל ברית מילה, נכון? נכון. כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את כל השסע. כמו שהוא, המשל של יחזקאל זה כמו שאדם רואה איזה תינוקת מזרוקה, האמא שלה זרקה אותה, והרחסך במים, והשטוף דמייך מעלייך, והשטוחך בשמן, והלבישך רקמה, והנלך תחש, והחבשך בשש, והחסך נשי, וגם תכשיטים יש פה, חוץ מברידים יפים, והידך עדי, והתנת צמידים על ידייך, והרבד על גונך, ואת נזם על הפך, והגילים על אוזנייך, והטרת יפעלת בראשך. נתן על הרבה כסף עזב, ותעדי זרב הכסף, ומלבושך שש, ונשי ורקמה, וגם אוכל טוב, סוכל סולת דבש לשן הנחלת. ותיפי במאוד מאוד, הכי יפה בעולם, ותצליחי למלוכה, קיבלת גנוני מלכות. וכל העולם מכיר את המעלה שלך, ויצא לך שן בגויים, ויופיח כי כלילו בהדרי אשר שמתי עלייך, יום אדוני אלוהים. אחרי כל השפע הזה, מה המשרד עושה? ותבטיחי ביופייך, ותכני על שמך, ותשפחי את אזנותייך על כל עובר לא יהי, את הבגדים שנתתי לך, ותקחי כלי תפארתך מזווי וכספי שנתתי לך, ותעשי לך צלמים, צלמים, ונפץ אותם לכל הגויים, לכל העבודה זרה, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, בסוף, אותו פרק הנורא, הנורא הזה, שקשה לקרוא אותו, קשה לקרוא אותו. שבסופו של דבר, התועבות שנעשו בירושלים יותר גרועות מהתועבות שנעשו בסדום. תורה, מהתועבות של סדום. אומר הקדוש ברוך הוא, יש לי ברירה. אני חייב. מרוב אהבה אני חייב לקרות את כל הענפים הנגועים והרקובים לפני שכל העץ ירכב עד יסודו. אז שנתיים לפני שהוא נרכב לגמרי, הקדוש ברוך הוא גוזם את כל הענפים, שזה 99% מהענפים. הוא גוזם אותם, נשאר ענף אחד בודד. ומי שמסתכל חושב שהוא משמיט העץ. והוא לא מבין שהשמיים בוכים. יש פסוק שאומר שהמלאכים בוכים. ממש, ככתוב. אין ערלים צעקו חוצה. מלאכי שלום מה רבקיון? כך אומר ישעיהו הנביא. המלאכים בוכים. המלאכים בוכים. הגמרא אומרת שגם השמיים בוכים. ממש, שזה כתוב, שק השיט כסותם, משהו כזה. זה פסוק שאומר, אלביש
השמיים כדרות, ושק עשים כסותן. השמיים, כתוב שמיד שנחרב את המקדש, לא נראה רקיע בתארתו. כך אומרת הגמרא בברכות. מאז חורבן המקדש, תמיד הרקיע לא נקי. מה שאתה רואה היום זה לא מה שהיה. מה זה אומר שזה מה שהיה? השמיים שאתה רואה היום, נדבר לך שזה הסטנדרטי, נכון? כן. אבל זה לא. הרקיע היה פעם הרבה יותר טהור, העולם היה הרבה יותר נקי. והיום הרקיע הוא פחות טהור, כי נחרב בית מקדש. יש גמרא אומרת שעשרה ניסים נעשו בירושלים, נכון? כתוב לא הפיל האישה, נכון? נכון. נרח שר הקודש, נכון? כך כתוב שמה. ביצועי בחזל כזה, שעשרה ניסים נעשו, וכו'. לא הצביע בשר הקודש, וכו'. לא הקיש נחש, נחש, נכון? מה הקשר? הקשר אומר שיש בית מקדש, השפע האלוקי הוא כל כך גדול, שהנחשים לא רוצים להקיש. כאילו מה, יש כזה אור בעולם, רכב את תארתו, אור כזה גדול יש בעולם, אור שבעת הימים. מה אני אקיש? לא יפה. מה, אני ארוג את הילד הזה, אני ארוג את האיש הזה, אני ארוג את האישה הזאת. אז לא אקיש נחש. יש תיאור בפרקי הזאת, תיאור על הפסוק בחוט תבקה בלילה, כן? אז כתוב במדרש שהייתה אישה אחת שהבן שלה מת, לא עליכם. הבן מת, היה צעיר, והייתה בוכה. ואז כל לילה היה שומר את הרבן גמליאל, שהיא בוכה, והוא גם היה בוכה. בוכה על חורבן בית המקדש. בוכה על חורבן בית המקדש, ועד שנשרו ריסי עיניו, איך כתוב שם בגמרא. ובאים תלמידיו, רואים אותו בוכה. רואים אותו בא לבדה עם עיניים אדומות לבית המדרש, עייף, עצור, בוכה. מה קרה? טוב, שמו לב שיש אישה שבוכה על הבן שלה. אז, אמור גיא, נשיא ישראל לא יכול ככה לחיות. השאלה, מה הקשר בין הבן של השמת לבין בית המקדש? הוא הבין שזה קשור. למה הבן של המת? הרופא יגיד, מחלה, סרטן, לא יודע מה היה. אבל הוא אומר, לא. זה שהמחלה, הסרטן, זה בגלל שנחרב בית המקדש. יש קשר ישיר. כן, זה כמו הנחש שלא מקיש. זה כמו האישה שלא מפילה. שיש לה את מקדש, אישה לא מפילה. הכהן גדול היה מתפלל בקודש הקודשים ביום כיפור, שלא תפיל אישה פרי בטנה. זה בית מקדש. שאישה לא מפילה. אתה רואה שאישה משלימה לא תשעה חודשים, אתה חושב שזה מגיע למקום הקודש. אתה רואה שלא תרבה לך חיית השדה? למה? אין חיות טרף, אין נחשים שמקישים? כי יש בית מקדש, וגם היום שכתוב ברדב"ז מביא, שגם היום יש רואים את הניסים האלה מתקיימים, למרות שבית מקדש נחרב. הוא אומר, הוא מתאר, הוא אומר שבבית הכנסת בירושלים של הפעם, פשוט צפוף, מגיעים בחגים אורחים, ולא צפוף. לא מבין איך זה יכול להיות. ממש לא אמר אדם, צר לי המקום שבין בירושלים. אומר, למרות שנחרב מקדש של מטה, לא נחרב מקדש של מעלה, ודאי הניסים האלה קיימים. כן, יש. אז רבן גמליאל אומר, אם הבן של המת, זאת אומרת, בית מקדש, הוא יכול לתוך, אז הוא בחר. אז הוא ראה בחוש את החורבן יום יום. גם אנחנו צריכים לדעת, אם יש איזה חיסרון, בעינינו זה אולי לא קשור. אבל אם היה פה רבן גמליאל, היה מסביר לך, חביבי, זה קשור.
ההפלה הזאת היא בגלל בית מקדש שאיננו. התאונה הזאת היא בגלל בית מקדש שאיננו. החולי הזה הוא בגלל בית מקדש שאיננו. חולשה. כן. ממש כך. ממש כך. כשאנחנו מסתכלים מסביב, אנחנו רואים את כל הצרות שיש לעם ישראל, אם רק היה בית מקדש, לא היה אותם? תראה, היו תקופה, הייתה תקופה שהיה בית מקדש והיה צרות. נו, איך זה מסתדר רב? זה תלוי. זה תלוי, יש, הגמרא אומרת שבשעה ש... פנה שלמה את בית המקדש, נתב כל מיני מגדים של זהב, והיו מוצאים פירותיהם בזמנם. דבר פלא כזה, נכון? מגדים של זהב, עץ וזהב, יכול להיות, פח. זה השאלה שלך, אבל אבד זה יצמח. אבל בבית המקדש, כן, נראה שזה בית חיינו. מקום שהוא כולו חי, זה כמו שהמטה של אהרון צמח, נכון? יש, אותם... סופי החיים. אז גם מגדים של זהב סומכים, וכשהרוח מנשבת בהם נושרים, שנאמר ירעש כלבנון פריו, וכשנכנסו נוחרים להיכל יבש, שנאמר ופרח לבנון גלל. זאת אומרת, ברגע שנכנסים נוחרים להיכל יבש, אז מתי זה? יש בזה בין המפרשים כתוב שזה קרה, לא שנכנסו נוחרים להיכל, הכוונה בזמן החורבן, אלא שנכנסו נוחרים להיכל בזמן מנשה. בזמן מנשה, אז נכניס עבודה זרה להיכל, אז יבש. זה אומר שמתי שלא מתייחסים לבית המקדש, בדיוק. כבית מקדש. כן. כן, נכון. נו, זה בעצם נמצא בניין, אבל התכלית של בית המקדש לא קיים. כן, נכון. הגמרא אומרת שבזמן מנשה, עד בזמן מנשה היה אש על המערכה, הייתה נמצאת על המזבח. בזמן שבא מנשה, בא מנשה סילקה. הייתה דומה לאריה רובץ, כך כתוב. אנחנו לא, הרב, אנחנו לא צריכים רק בית מקדש. בית מקדש לא אוטומטית יביא את כל האווירה הטובה והבריאות והחוזקה והעריות של עם ישראל. אלא צריך מעבר לבניין הפיזי. ברור, ברור, ברור לחלוטין, אבל הרעיון הוא הרב, אם איבדנו את זה בבית מקדש ראשון, ואיבדנו את זה בבית מקדש שני, שהבית מקדש היה מולנו, ושהרגשנו, ושראינו, ושחווינו. מי מבטיח לנו שבבית מקדש שלישי זה לא יקרה? הרב קצת קטוע. הוא משבק את חברות הרופלים. הוא עבד. הרב קצת קטוע, אם הרב יוכל לשפר מיקום. לשפר מקום. שומעים יותר טוב עכשיו? עכשיו יותר טוב, כן הרב. כתוב שהגאולה תהיה אם תאירו ואם תעוררו את האהבה עד שתכפץ. נכון? כן. אז אומר הקדוש ברוך הוא, בית שלישי לא ייבנה בחיפזון. כי לא במושא תלך הוא... לא בחיפזון תצאו, במושא יוצא לחום, כי לך לפניכם השם ומעשיתכם אלוהי ישראל. דרוש, זה יהיה לאט לאט, כשנהיה מוכנים. כשנהיה מוכנים, נפשית ורוחנית, אז ייבנה הבית. כתוב, השבעתי אתכם בבודת ירושלים, אם תאירו ואם תאירו את האהבה, עד שתכפץ, אנחנו נכפץ מאוד, נרצה מאוד, כי רצו עבדך את אבניה ואת הפרה יכוננו, כשנרצה מאוד מאוד מאוד, אז זה יקרה, זה יקרה. זהו, אנחנו עכשיו צריכים לרצות מאוד כדי שהדבר הזה יקרה. יקרה מאוד. תראו את האהבה עד שתכפץ. כן.
ואז זה יהיה, אז כבר יהיה בנוי, לא בהרקה גיגית, לא בכפייה, ולא באילוץ, אלא ממש מרצון פנימי. רצון פנימי, ואז הכוח לא יהיה כוח עוצמתי. חלילה שכשזה בא בכל דבר שבא באילוץ, זה זמני, לסוף זה לא מחזיק. בסוף אנשים בועטים. ככה זה דרכו של עולם. כשאתה עושה משהו באילוץ, זה מה שהיה בבית ראשון, כתוב שמאחרי הדלת והמזוזה, שם זיכרונך. אומרת הגמרא שאנשים היו כלפי חוץ מתראים כאילו הם עובדי השם, ובאים לבית כנסת, לבית המדרש, למקדש, אבל בבית היו שמים עבודה זרה מאחרי הדלת. מה הכוונה מאחרי הדלת? ובאים לבדוק אם יש בבית עבודה זרה, פקחים של העירייה. אני פותחים את הדלת ולא מוצאים כלום. אבל איפה זה היה באמת? מאחרי הדלת. כשאתה פתח שדה סגורה, אז יש... נמצא בתוך הבית. כן, אבל כשדלת פתוחה, אז זה מתחבא מהחדת האחרונת. הפקחים שבאים לא רואים כלום. אבל מה, מה, מה היה חסר להם עבודה זרה? היה להם בית מקדש הרב. נכון. למה ללכת לגילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה? לא מצליח להבין, יש לך בית מקדש. זה הסיפור שיש בגמרא, הרב אשי ומנשה. שפעם רב אשי אומר את המידיו, מחר נלמד במנשה חברנו. כתוב שבלילה מנשה בא אליו ואומר לו, מה אני חבר שלך? אני מלך, מה אתה אמר לי חברנו? אמר לא, אמרתי לכבודך. אמר לו, אני לא חבר שלך, ואם אני חבר שלך, תגיד לי בבקשה מאיפה בוצעים את הלחם. אז כתוב שמנשה אמר לו, לא יודע. אמר לו, אתה קורא לי חבר שלך? אז אמר לו, אם אתה כזה תמיד חכם, למה עבדת עבודה זרה? אמר לו, יצר הרע היה כזה גדול, שאם אתה היית בתקופתי, היית מרים את שולי הגלימה שלך, והיית רץ אחרי לעבוד עבודה זרה. כך אומר מנשה לרב אשי. והגמרא מביאה את הסיפור הזה. היצר הרע שלהם היה מטורף. התומעה העולמית הייתה כל כך גדולה, כל העולם היה שטוף לעבודה זרה. מי אתם העברים שאומרים שלא משתחווים לשמש, לא משתחווים לירח? כל העולם משתחווה לעבודה. היום עבודה זרה זה שטות, זה בדיחה, אין דבר כזה. אנשים אומרים, אתה משוגע. באמת השתחוו לשמש, לא יכול להיות. באמת השתחוו, באמת הקריבו ילדים לבעל. עזוי, עזוי, אנחנו לא מצליחים להבין את זה. לא מצליחים להבין את זה, כי הקליפה, העולם נטהר מקליפת לעבודה זרה. כתוב שעזרא הסופר ביטל יצר לעבודה זרה. העולם נטהר. אפילו את יצר העריות, כתוב שהוא השליש אותו מאוד. מה שאתה רואה היום, שיש עריות, זה יצר רע מוחלש. כן? תאר לך מה היה בזמנם. מטורף. יצר רע מטורף. ולכן הם היו עובדים עבודה זרה. אתה לא מאמין איך, אבל זה משהו מטורף. תאר לך את משה שנלחם מול הקליפה הזאת וניצח. איזה גדולה. דוד, את אלה שניצחו, זה צריך להתפעל. כי היצר הרע אז היה בשיא כוחו. ברוך השם, היום אנחנו כבר יהודים מסרו נפש. עלו על האינקוויזיציה, עלו על מוקד, נשרפו בתאי הגזים. אומר הרמח"ל, הדבר הזה ביטל את הכוח של הצית האחר. שיהודי אחד מוסר נפש, אז נשרף כל היסוד של הצית האחר. וגמרנו, פג כוחה. היום אתה רואה, אין כשפים, אין עבודה זרה, אין בעל, אין השתאות, אין מולך. בארץ ישראל ברוך השם. כן. הבן שלך יותר, אפילו בעולם כבר אין. בעולם כבר. שדים, איפה? אתה אמרו שדים. איפה שדים? היום מי שיגיד שד, יגידו, אך, אתה פרמטיבי. מה, אתה מאמין שדים? אין שדים. למה אנשים אומרים את זה? מכיוון שברוך השם, העולם כבר התנקן מהזוהמה של הכשפים והשדים וכל הדברים האלה. נגמר, ברוך השם אין. והעבודה זרה זה נשמע כמו בדיחה. מה אתה, לא יכול להיות. אבל כן, זה היה. היה. בלתי נתפס. ממש.
כאילו, מה, זה, זה פשוט לא יומן. מה, מה היה חסר לכם? זה... אנחנו היום מסתכלים בפרספקטיבה של, תשמע, רק תן לנו בית מקדש, רק תן לנו מקום להביא שכינה, להביא מקום לקבץ את עם ישראל בחגים, בהקרבת קורבנות, קורבן התמיד, והם, היה להם את זה, ואז הולכים לעבודה זרה, ופשוט לא נתפס הרב, לא נתפס. נכון, נכון. לכן אפשר לבית. היה להם אור עצום, אור עצום. היה להם אור עצום בבית המקדש. היה להם אור עצום במשכן, כתוב, ויר כל העם וירונו ויפלו על פניהם, כל העם רואה. רואה, זה אור שרואים אותו. רואים, רואים אותו. מה שרואים? רואים את האור. אז אם אתה רואה את האור, מה אתה הולך לשטויות? נכון. רואה את האור. רואה את האור, אז לכן נחרב הבית. אחרינו, מנשה מילא את הארץ בדמים. אז הרב בעצם עונה לשאלה הראשונה שלי. למה הקדוש ברוך הוא עושה לנו את זה? זה לא הקדוש ברוך הוא עושה לנו, זה אנחנו עושים לעצמנו. ממש כמו, ממש כמו הסכמי אוסלו. אנחנו עשינו לעצמנו. איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף לי בו. זה הסיפור. איוולת, אדם עושה איוולת, מסלף את דרכו, אחר כך אומר, השם, למה יש תיגורים? השם, למה יש אסונות? אתה יודע, ערבים שנוסעים על הכבישים כמו מטורפים, הם לא משלמים דוח, לא מתפסים, לא לוקשים אותם לכלא, לא כלום. הם, יש להם חסינות. אז אתה מתפלא למה הם נוסעים כמו מטורפים? אתה מאפשר את זה. אתה מאפשר. איך אני מאפשר? לא, אני אומר, אנחנו, לא אתה, אבי. אנחנו. נו, איך אנחנו מאפשרים את זה? הנה, תשמע, עכשיו הייתה הפגנה בשומרון, וירו ערבים, מאוד פורעים ערבים, רצו לכביש, לקחו אבנים, רגבו מכוניות, אומר, המחת ידע, המדינה ידע, לא עשתה כלום. לא עשתה שום דבר. ואנשים נפגעו. כמו שהממשלה לא עשתה שום דבר עם הסוערות. נכון, זה לא דבר. זה פשוט, מה יגיד, קוראים לו הערבי הזה, בכנסת. שכחתי כבר את שמו, ברוך השם. איזה מזל שכחתי את שמו. מה תגיד זועבי, מה תגיד מרענה. כל האלה, המושחתים האלה. איך תגיב עזה לזה שעצרנו את מנהל מחבל הג'יהאד האיסלאמי? כן, ממש. כל הזמן מחכים לראות את התגובות שלהם ולא את התגובות שלנו. בדיוק. זה משהו נורא. אבל ההתנהגות הזאת מתאימה לתשעה באב. נכון. לכן אנחנו צריכים תיקון. תשעה באב הוא לא נועד לייאוש, ממש לא, הפוך לגמרי. הוא נועד לעורר אותנו לתיקון. זה הנקודה הכי מרחידת תשעה באב. התעורר לתיקון, התעורר לכך שאתה צריך לדעת שלקום ולקום על הרגליים ולעשות מה שצריך לעשות. כי בסופו של דבר זה לא רק המצב שחרת אומר אני על עצמי מבטל. זה חילול השם. הגמרא אומרת, מסכת תענית, אמרה אומרת שהדמעות שדיברנו בקודם, נכון? למה זה קורה? אמרת הגמרא, למה זה קורה? זה קורה בגלל שחורבן בית ראשון, חורבן בית שני, והמציאות שבה עם ישראל נשבע את הרשם. זה כתוב, אמרה אומרת, זה שנשבע את הרשם. במקום אחר כתוב, מפני גבה, מפני גאוותם של ישראל, שנתלה מהם וניתנה לעובדי כוכבים. כשהקדוש ברוך הוא לוקח את המלכות מעם ישראל, שממלא את ירושלים מפה לפה ודמים, נותן אותם לנבוכדנצר. הגמרא אומרת שמי שהמליך את נבוכדנצר, זה הקדוש ברוך הוא. המרכבה
המרכבה של השכינה שראה אותה יחזקאל, למה היא באה מצפון? כי הקדוש ברוך הוא כבש את כל העולם לפני נבוכדנצר. אתה אומר, זה משהו מטורף, הקדוש ברוך הוא עוזר עם נבוכדנצר? כן, מישהו צריך לנהל את העולם. אם אתם עם ישראל במקום לנהל את העולם הולכים להרוג אחד את השני, אני אעביר את הניהול, זה נבוכדנצר. מי נתן לטיטוס לאספסיאנוס למלוך על העולם? זה מה שאומר לו... כן, אמר לו רבן יוחנן בן זכאי, אתה שהולך להחריב את מקדש, תקבל שלטון כל העולם. שנאמר, ולבנון באדיר ייפול, זה הסיפור של תשעה באב, נכון? מי נתן לרומאים את השלטון? באמת אנחנו, בטיפשותנו. אומר הקדוש ברוך הוא, ייקח לכם שרה, ותצליחי למלוכה. לא השתמשת בשרה בצורה נכונה, אני חייב להעביר את המשחוק, זה מישהו אחראי. מישהו אחרי זה, זה יהיה אספסיאנוס וטיטוס. אתה אומר, אלה הם אחראים? אם אתם לא אחראים, הם יותר אחראים, כן. הם לפחות ינהלו את העולם. בשפיכות דמים מטורפת, יכול להיות. בלצלוב את כל היהודים על העצים, לא נשאר עץ בארץ, לא סלבו עליו יהודי. אבל בסוף הם ניהלו את העולם. תגיד טוב, תגיד רע, ניהלו. Mm-hmm. אתם לא. נתת לכם את האפשרות לנהל את העולם, לא עשיתם את זה. ולנהל את העולם בצורה טובה ובריאה. כן. זה דבר במוחדנצר, הגמרא אומרת שבזמן במוחדנצר אף אחד לא חייך בעולם. אף אחד לא חייך בעולם. אבל מה לעשות, אתם לא עושים את העבודה שלכם, אז במוחדנצר, לקחת את המושכות, הוא ידע לנהל עולם. זה שכתוב שהקדוש ברוך הוא נתן לנו במוחדנצר את השררה, נתן לטיטוס את השררה. נתן לך השברוש את השכרה, נתן לסטיין את השברה, נתן לך את השברה, כי אתם לא עושים, אז תן, אני אעשה את העבודה. אם ראית רשע שהשעה משחקת לו, אל תתגרה בו. אלוקים שם אותו. אלוקים שם אותו. כל מלכות, מלכות הדעה רק את מלכות הדרכיה. זה כואב הלב לומר את זה, זה משגע, זה מתסכל, מה אתה אומר? הקדוש ברוך הוא שם את נבוכדנצר הרשע, הרור הזה, הוא שם אותו. אבל כן, אמרתי לגמרי, הוא שם אותו מכיוון שאתם לא עושים את העבודה. מישהו צריך אין מה לעשות. אם אתם לא בסדר, אז יבוא מישהו אחר שיש את העבודה. זה מתסכל לקרוא את זה, זה שורף את הלב. אבל זה מה שהגמרא אומרת. והקדוש ברוך הוא בוכה. מפני גאוותם של ישראל שניטלה מהם וניטלה לעובדי כוכבים. אומר, אני עשיתי את זה ואני בוחר על זה. דומה על זה. כי נשבע עדר השם. הגמרא אומרת שני דברים. אחד, נשבע עדר השם בגלות. דמעה אחת על חורבן בית ראשון, דמעה אחת על חורבן בית שני, ודמעה שלישית על הגלות. ודעה שנייה אומרת, דמעה ראשונה בית ראשון, דמעה שנייה בית שני, ודמעה שלישית על ביטול תורה. גמרא מצא, אבל כתוב נשבע עדר השם. למה אתה אומר ביטול תורה? אומרת הגמרא, כיוון שגלו ישראל מעל הגמקם, אין לך ביטול תורה גדול מזה. יושב בן אדם בחוץ לארץ, לומד דף יומי, אומר, אני ברוך השם מסודר, אני הקדוש ברוך הוא, אני כל יום כבר גמרתי את השס פעמיים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ללמוד תורה בניו יורק, אין לך ביטול תורה גדול מזה. איך אומרת הגמרא? אין לך בידי תורה. לא, אומר למה? כשאתה היום בניו יורק יושב, אבל הנכד שלך יחתן עם גויה. אולי הבן שלך תחתן עם גויה. זה שווה? מה שווה דף יומי שלך? זה חילול השם. לא רק לנו, זה ניו יורק זה מקום טוב, יש מקומות הרבה יותר גרועים מניו יורק. באירופה הזה יש מקומות של 100% התבוללות. לא נכד אחד, כל הנכדים שלך ילמדו עם גויה, חתנו עם גויה. ילכו לכנסייה עם צלב. חלילה וחס. אני אמרתי את זה לקבוצה של אנשים שהיו פה מדרום אמריקה. אמרו לי, חלילה וחס. אמרתי, מה זה חלילה וחס? אני אומר לך את המציאות, זה מה שיקרה. תעצור שזה לא יקרה. תעלה עכשיו לארץ. תעלה. אבל זה שגמרא אומרת, על זה השם בוכה. שיהודים בגלות, אין תורה. אין תורה.
היום בארצות הברית, ב-20 שנים האחרונות, נסגרו מאות, מאות בתי כנסת, ונמכרו להיות פאב, או מסגד, או כנסייה, או... לא, הרב מדבר בתי כנסת קונסרבטיביים ורפורמיים. על זה דיברתי. מה, זה לא יהודים? כן, למרות שברוך השם הרבה נקנים על ידי אורתודוקסים. מחבד. כן, ברוך השם. וצריך לדעת שבסיפור של דבר, אין תוחלת לישיבה שם. האדם שגר שם לא יכול לבכות, כמו הבן שלי יחתן עם גויה. יחתן עם גויה, כי גר, כי גר אותך שם. תזכור את זה. החכם, עיניו וראשו, תראה מה הולך לקרות, חכם עדיף מנביא, תבין לקראת מה הולכים. זה מה שהגמרא אומרת, מכיוון שגלו יהודים חיים בניו יורק, אין לך ביטול תורה גדול מזה. יהודים חיים בלוס אנג'לס, אין לך ביטול תורה גדול מזה. יהודים כותבים את הש"ס בבבל, אין לך ביטול תורה גדול מזה. למה? כי בסוף, זה תורה במדרגה הרבה הרבה יותר נמוכה ממה שיכולה להיות. הרבה הרבה. אז זה ביטול תורה. כל לימוד תורה בחוץ לארץ, זה נקרא ביטול תורה. עכשיו כתוב על רבי סרע, שכשהוא עולה לארץ ישראל, הוא צם 100 תעניות, יש לנו 40 תעניות. הוא צם 100 תעניות כדי לשכוח את תורת בחוץ לארץ, וללמוד את תורת ארץ ישראל. אבל זה אמרת הגמרא, השם בוכה, בוכה. אנחנו גורמים להשם שיבכה. יש איזה ביטוי שכתוב באיגרת, איגרת שכותב אותה רבי שלמה לוי אלקבץ, מביא אותה השלה הקדוש בספרו. לך דודי. כן, בא לך דודי. אז הוא כותב שבליל שבועות מתגלה השכינה לרבי יוסף קארו, ואומרת לו, ביטוי מזעזע. לשניהם ביחד, לשלה ולרבי יוסף קארו. לרבי שלמה לוי אלקבץ ולרבי יוסף קארו, כן. כן. אומר, אם הייתם יודעים את הצער שאני שרויה בגללכם, אני מסיים את הקו ותכת לרעה בגללכם. בגלל שאתם בחוץ לארץ. כן, אם הייתם, רב יוסף קארו ורב שלמה אליבא לקבץ, גדולי עולם. אם הייתם יודעים את הצער שאני שרויה בגללכם, לא הייתם, הייתם משארים אחד מאלף אלפי אלפים, ורוב ריבי רבבות. מהצער שאני שרויה בגללכם, לא הייתם, לא היה עולה צחוק ופיכם לעולם. אבל הם עושים מעשה. מה? אבל כן. בזכות זה הם עושים מעשה, עולים לארץ. אז לכן הוא אמר להם, כדי שיעשו מעשה, לכן הוא אמר להם, השכינה אומרת להם את זה. זה בשביל לצייר אותם, שיהיה תזוזה. אבל צריך לדעת שבסוף התזוזה הזאת נגרמת. בגלל שבסוף הוא אומר לבן אדם, דה לך, אתה גורם צער לקדוש ברוך הוא. וזה צער. אם היית משאר אחד ממיליארד מהצער שגרמת לו, היית בדיכאון כל החיים שלך. אבל אי אפשר... אבל הרב, ואני ודאי מתפל ביחד עם הרב שכל אחינו יעלו לארץ ישראל. אבל זה לא שלא חסר מה לעשות פה בארץ ישראל. גם פה צריך שיפור ענק. זה שאנחנו מתנהגים פה כמו חגבים... אולי זה קשור ליהדות, היהדות שעדיין מחוץ לארץ. אבל הרב, יש פה המון המון מה לעשות. נכון, צודק. צודק, אנחנו בתשעה באב, צריך להזכיר את החסרונות שצריך לתקן. זה העבודה שלנו. גם בארץ ישראל מבטלים תורה, הרב. נכון, נכון. גם בארץ ישראל מדברים לשון הרע. נכון. גם בארץ ישראל מזלזלים בחיי אדם, גם בארץ ישראל יש בעיות קשרות, גם בארץ, נכון? ועל זה דבר ליבנו, ועל זה אנחנו חייבים לתקן. גם בארץ ישראל יש שנאת חינם, הרב. נכון. אולי כדאי להזכיר את זה לפני הבחירות, הרב. כמה שחשוב ללכת לבחור, וכמה שחשוב להתנדב, וכמה שחשוב ללכת לעשות, הדיבור חייב להיות של אחדות. נכון. אכן, כמו שאתה אומר.
שזה אנטי המילה מפלגה, מפלגה משון פילוג. אמת, אמת. וכל אחד צריך לעשות לעצמו, בבית, להחליט לעצמו. טוב, ברגעים דיברו לו שערה, אנחנו נזהר עם זה. חייבים. אבל לא להשתמש בזה חלילה כמו שהשתמש בזה ולדר, שהוא השתמש בזהירות מלשון הרע בשביל להסתיר את התועבות שהוא עשה. גם זה דבר שכתוב שבגלל זה יהודים גלו מהארץ, בגלל תועבות של עריות. צריך לדעת להזהיר מהדברים האלה. צריך ללמוד את ההלכות. מתי צריך לזהר מלשון הרע? ומתי מצווה להוקיע את הרשעים? נגיד, אני מחמת לשון הרע, אז אני לא אחשוף את הפשעים של הרשעים האלה או רשעים אחרים. אז אני אתן לעוד אנשים להיפגע. בדיוק. אז יש הלכה, שבשדה החפץ חיים כתב את הספר שלו, בעל המשנה ברורה, איש הלכה מובהק, כתב, זה זמן שמותר, זה זמן שאסור, פה זה מצווה, פה זה איסור, פה אתה מקדש השם כשאתה שותק, פה אתה מקדש השם כשאתה מדבר. זה המציאות. זה המציאות שצריכה תיקון. צריכה תיקון. השאלה שיש לנו תורה, יש לנו צדיקים כמו החפץ חיים, שמלמדים אותנו מה ההלכה, מתי מותר, מתי אסור. ואדם תמיד צריך להיות דבק בהלכה. דבק בהלכה עד תומה. תפקידנו, להיות דבק בהלכה. אם רק היו דבקים בתורה, שהיה בית מקדש. נכון. הכל היה נראה אחרת. לגמרי. אבל בעזרת השם ייבנה אותו הרב. לא ייבנה, נבנה והולך. נבנה והולך. המקדש של מעלה, אפשר לראות בחוש איך הוא נבנה והולך, איך הוא נבנה בתוך הלבבות של כולנו. פשוט נבנה. כל צום הוא נבנה, הולך ונבנה. כל צום, כל תשעה באב, אנשים יותר מבינים את הערך, את החשיבות, את המעלה, וכל דור, כל פעם שיהודי יושב על הקרקע, כל יהודי שיושב על הקרקע, כל יהודי שישון על הרצפה, כל אדם שראה וצמא ולא נוגע באוכל, או כל חולה שכן אוכל, שזה גם מצווה, כן? אבל כל אדם שמצטער ומתייגע אז כל אדם כזה הוא בונה בית מקדש. ממש. אמר לי הרב נחמן כהנה, שאני יודע כמה הרב אוהב אותו. אמר לי, תשמע... כן. אמר לי שאדם שאוכל בתשעה באב, כי הרופא אמר לו לאכול, הוא מקיים מצווה דאורייתא. ומי שצם בתשעה באב, מקיים מצווה דרבנן. כן. ודאי, ודאי. אבל הוא, פה אמר לי פעם איזה חידוש קטן שחייבים לומר אותו, טוב שהזכרת את שמו. אמר לי פעם, משהו מדהים. הוא אומר, המרחק שעם ישראל עבר, מהשואה למדינת ישראל של היום, כן? 99%. הוא אומר, יותר קטן מהמרחק שאנחנו נמצאים היום לבית המקדש. מה? שזה המרחק שעברנו. נו. מהשואה עד שנת תשנת בית. כן. למקום שבו נמצא עם ישראל היום. נו, זה הרבה יותר גדול. הרבה יותר גדול מהמרחק שצריך לבוא מהיום עד בית מקדש. נכון. אנחנו 99% שם. שכל ישר, נכון? כן. שכל ישר, אמיתי. אם לוקחים בחשבון את כל בניין ארץ ישראל, בניין כבישים, בניין מוסדות, בניין הכל. אלפי כוללים וישיבות. בדיוק. בדיוק. לא, אין ספק, אבל אנחנו
אנחנו קרובים מאוד לבית המקדש, אבל עוד לא שם. אני חושב שדווקא מה שהרב אומר בשידור הזה, זה מה שיביא אותנו לשם. שלהבין מה תפקידנו, שלא להיות חגבים, ולא להיות רפוסים, ולא להיות, להיות יהושע וכלב. לא לקבל את ההבנות שיש בעם ישראל, אלא לתקן אותם. בתוכנו. נתחיל בתוכנו. האמת היא, 9 באב, זה מה שאמרנו מקודם פעם, בשנה, צריך לחזור את זה כל פעם, בשנה חתן סופר. כל מי שמתאבד על אופליים, זה זוכה עכשיו ורואה בבניינה. לא יזכה, אלא כבר עכשיו זוכה. שעצם עובדה שאתה יושב ואתה מתאבל, זאת אומרת, זה לא מת. גזרה על המת שהשתתח מן הלב, אם זה לא נשכח מן הלב, אז זה לא מת. וחי. וחי. זה הביטוי שלו. כן. זה חי בצורה, בצורה גם מוחשית וגם רעיונית. רב שמואל. ודאי, כן. זה חי, אתה יודע, אתה מסתכל, אני זוכר ש, אתה יודע, כשהייתי ילד, אז אני הייתי רגיל לראות 9 באב של ספרדים. נו, מה זה אומר? לא, כל אחד המנגינות שלו. אני זוכר יום אחד הייתי בבקשה של אשכנזים, וזה נשמע מצחיק, אבל אמרתי, וואי, גם להם יש 9 באב. אם הייתי תימנים, גם תימנים יש 9 באב. באמת, בכל מקום בעולם, 9 באב. בתיעודים, ב-102 מדינות, בכל רחבי העולם, בכל מקום שהם, הם לא מתייאשים מבית המקדש. בזכות שהם לא התייאשו, שנפתח השער, ואפשר לעבור לארץ ישראל, אתם עולים לארץ ישראל, וכזה שהיום חצי מעם ישראל פה, בגלל שאבות אבותיהם, התאבלו ב-9 באב, צמנו ב-9 באב, יושבת איזו יהודיה בסיביר, בזכות הדמעות שלה, בזכות הישיבה שלה על הרצפה והצום שלה, אנחנו מגיעים היום לארץ ישראל. בדיוק. ובזכות הצום שלנו ושל אבותינו, ייבנה בית המקדש עוד אותו. בדיוק, בדיוק, ממש כמו שאתה אומר. בדיוק זה, זה אותו, אותה התאמצות של יהודי לא ישתות קפה בבוקר ולא כלום. וזה מה שבונה, זה מה שבפועל, זה מה שאמרנו עכשיו, אתה יכול לראות אותו בחוץ, זה לא דבר שאתה צריך. טוב, אמרת, אז אני מאמין. זה עין בעין. זה מה שבסופו של דבר יצר את ה... הנה, את העובדה שאנחנו נמצאים פה בארץ ישראל היום. וממשיך, וכולנו מאמינים שנערו אליו כל הגויים, וראו גויים צדקך, וכל מלאכים כבודך, נחמו נחמו עמי, כל הדברים האלה. היום שאתה קורא נחמו נחמו עמי, זה הדבר הכי פשוט, אתה אומר, כן, כן, אני הסתכלתי מהחלון, ראיתי, כל מה שקראתי בהפטרה, ראיתי מהחלון גם. היו יהודים שבתקופות אחרות, שמה שהוא רואה מהחלון זה הפוך מה שהוא קורא בהפטרה. לאף אחד אנחנו קורא את ההפטרה. נכון. אנחנו, זה לא, לא, לא חוכמה. אבל גם אצלנו, העיר ירושלים החרבה והבזויה, קשה לי, צריך להסתכל על שכונות ספציפיות מאוד בירושלים בשביל לראות את זה. קשה מאוד. אה, איזה מזל, רב אבי, שזה קשה לנו לומר את זה. ברוך השם. אבל שהדיון היום בשאלה, האם אפשר לומר העיר החרבה והבזויה ושלמה מבלי בניה יושבת? אתה אומר, אני לא יכול לומר את המשפט הזה. אני לא מסוגל לומר את המשפט הזה. כמה חיכו לרגעים האלה שיהודי יגיד, אני לא יכול לומר את המשפט הזה, זה לא נכון. אני עם בעיה יושבת. נכון? לגמרי. ברוך השם, הגענו ליום הזה. אז הרב, אנחנו צריכים מהמקום הזה. מהרצפה פה באולפן. לבוא ולאחל לעם ישראל 9 באב משמעותי. שבעזרת השם אנחנו נסיים את הצום הזה ממקום של בניין פנימי וחיצוני לעם ישראל. קשה תמיד לסיים תוכנית בלי להיפרד כמו שצריך, אבל 9 באב. אז אנחנו פשוט נאחל לכולם בניין בית מקדש בעזרת השם ובשורות טובות, ונגיד תודה לרב.